שר הביטחון ליברמן גם היום לא נותן תשובות ברורות. מצד אחד לא מתפטר, מצד שני הוא מבהיר שמפלגתו תתנגד לחוק הגיוס. פייק חוק לדבריו. החוק כפי שהוא הובא, זה באמת אני משתמש ב... עושה פרפרזה לחבריי בקואליציה, מה שנקרא פייק חוק ממש קלאסי. כל המציאות של יומיים האחרונים מבחינתי זה תיאטרון אבסורד אחד גדול. בסביבת ראש הממשלה הקשיבו לדבריו של ליברמן קשב רב. הליכוד וחברים נוספים בקואליציה מפצירים בשר הביטחון להתגמש. לא רוצים בחירות. המשבר הזה הוא משבר לא אמיתי, הוא משבר חלול. ומנהיגות שמעדיפה לקושש קולות כדי ללכת ולהתחנף לבוחרים, במקום להגיד את האמת, גם אם היא לא נוחה. גם אנחנו מנהיגים ואומרים את האמת הלא נוחה לפעמים לבוחרים שלנו, אבל אנחנו, זאת מנהיגות. השרה שקד מצאה עצמה הבוקר לבדה בוועדת השרים לחקיקה. שרי הליכוד העדיפו להבריז, השר אקוניס הודיע שלא יוכל לתמוך בחוק הזה, וסוף הלנדבר מישראל ביתנו ששואה בחול התנגדה לו מרחוק. אנחנו בכל אופן, כולנו, כולל שרה סוף הלנדבר, כולנו נצביע נגד החוק המוצע. הברית הזאת של ליברמן ונתניהו היא ברית של שחיתות על חשבוננו. כוח פוליטי, שחיתות, תקציבים, והכל בתוך תעשייה שלמה של ספינים ואשן. אם אתם רוצים בחירות, הנה, אנחנו כאן. אם אתם רוצים בחירות ביוני, כנראה תקבלו אותנו עם 35 מנדטים. אם אתם רוצים בחירות במועדן, תקבלו אותנו ב-40 מנדטים.